אז אנחנו העלינו פוסט פה בערוץ ששואל אתכם מה הם האלבומים הכי טובים ב-2023, והיו שלושה אמנים שצוינו הכי הרבה, אנחנו נגיד אותם פה, וגם נוסיף כל מיני ראפרים ששווים ציון כי אתם ציינתם, הבנתם? שווים ציון כי אתם ציינתם. נתחיל את זה בלי איזה סדר מסוים, האלבום הראשון זה וייביש, אלבום שני של הראפר, אלבום גם נבחר על ידכם כאלבום השנה בהיפ-הופ הישראלי ב-2023 לפי הצבעות פה בערוץ. וייביש הוציא אלבום אמיתי ומרגש שמראה באמת ההתפתחות שלו מאלבום העלייה. אני מאוד אהבתי את האלבום וגם מאוד אוהד מברדה וייביש, אתם גם יכולים לצפות בפרק שלי איתו בפודקאסט. איזה מזל, אינדיד. אלבום שני, כן, זה אלבום שהוא הרבה יותר אישי, הרבה יותר פתחנו מגירות שם של הקישקה, ובאמת הגייד שלי היה מה שקשה לך לדבר עליו, מה שמציג, תתעקש ללכת לשם, באמת כן. זה אלבום שהוא רובו נורא אישי על החיים שלי, על החברתי, על מה שקורה איתי. האלבום השני זה דודה, אפור, המנהיג של דודה גנג, דודה מייצג את אשדוד, מייצג את הסטריט, אפשר לשמוע איזה באלבום שלו את כל הרחובות של אשדוד, מאלף וטף וגימל ודלת ברחובות שם. שאט אאוט לדודה, לכו שמעו את האלבום. חברים יקרים! היום משה, וואו, וואו, 5:12, אתה יודע מה זה אומר? עוד 5 דקות כנסו לספוטיפיי, רציתי לכם... האלבום השלישי שדאגתם לציין, זה אומנות מודרנית שברה לי את הלב של שי אנטי. זה האלבום שהוא המיסטירי אישית של ההיפ-הופ הישראלי. זה הטיילד הקריאטר שלנו, מבחינת סאונד וכל מה שהוא הביא שם. אני לא יודע איך להסביר את זה, כי זה מרגיש אחרת, זה נשמע אחרת. אבל זה אלבום ששווה לתת את הזמן שלו, יש שם מספר שירים שאני אהבתי, אז תדאגו לשמוע לשי אנטי, אומנות מודרנית שעברה לי את הלב. אני מחייך כי היה לי קשה להגיד את השם של האלבום הזה כמה פעמים, שאל עוד לשי אנטי. מהאלבומים האלה, הגבתם עוד מספר אלבומים ככה בקטנה שצצו שם, אז אני אדאג לציין אותם פה, כדי שאתם אחר כך תוכלו להאזין להם ולתת קצת יד להיפ-הופ ישראלי. אלה הם האלבומים: פלט, טאטה, וי מדט, סוויסות, מיטת קומותיים, אברה קדברה של אברי ג'י, ליד מאיר, פלו של טמבל, רסטה חי, היפ-הופ בוטיק. לכו להאזין עכשיו.